טוב, תודה רבה לכל מי שבא. אני חייב להגיד שאני די נרגש. קודם כל, בגלל שסמי הוא חבר ותיק, ויש פה שני חברים ותיקים ממש, זה הולך ממש לשנת 1980. אז זה נחמד. סמי מכיר אותי מגיל 13.5, והוא היחיד בעולם הזה שעוד זוכר עודו, גם ציקי, עוד מהתקופה שהייתי דווקא לאומן, כן? עד משהו כמו 81-82, ואז לא הרבה דברים ביחד, בסכר פה. זה כמו לבוא הביתה למרכז, כמובן שאני את המרכז הזה בבניין הזה לא מכיר, אבל אני מכיר את הקודמים way way back. עכשיו, הנושא של היום הוא יהודים ערבים, כן? ושאלת הלאומיות. ואני חייב לתת כמה אזהרות מיד בפתח הדברים. דבר ראשון, יש כמה אנשים בחדר הזה שיודעים, מכירים את הנושא גם יותר ממני וגם יותר טוב ממני. זה דבר ראשון. דבר שני, אני חושב שבמובן מסוים תיגרם כאן איזושהי אכזבה מסוימת, כי אני לא הולך להגיד דברים נחרצים בנושא של ההגדרות, כן? אבל אני כן הולך להגיד דברים מחייבים מבחינת מה זה יהודים ערבים מבחינת הקשר של ההווה. אז בלי יותר מדי תיאוריה ובלאגן, הקדמה הראשונה זה הקדמה בנושא של זהות, כן? כל הדיון ביהודים ערבים הוא דיון שצריך להודות מיד, הוא נכתב ונעשה מתוך נקודת המבט של ההווה. כלומר, לולא היו אנשים היום, בעיקר בישראל, שקוראים לעצמם יהודים ערבים, לא היינו נדרשים לזה, כן? מבחינת כמות ההגדים שבן אדם קם בבוקר ואמר אני יהודי ערבי במאה השנים האחרונות או במאתיים השנה האחרונות או באלף השנים האחרונות, כמות ההגדים האלה איננה מגיעה לשורש אחד שהם מכמות ההגדים שנאמרים בשנה האחרונה פה בישראל. כן? יש הרבה יהודים ערבים והרבה מהם צעירים ויש ויכוח שלם מי הוא יהודי, מי יהודי ערבי. כלומר, מדובר כאן בוויכוח בעצם על זהות. אז כמה מילים על זהות? כמובן בלי להיכנס יותר מדי לתיאוריה. אז פעם דיברנו על זהות ואמרנו יש זהויות וזה ובואו נדון על זהות והגענו למסקנה שזהות זה דבר מובנה, כן? קונסטרקטיב. ואני זוכר את ההלם שנגרם לאנשים בווליר, מובנה כל דבר היה מובנה, כל דבר היה מובנה. אחרי זה התחלנו להבין בעצם שזהות זה דבר שהוא זז ומשתנה ויש לו מבעים שונים ויש מבעות, כמו שאומרים בנית פלואיד, כן? וזה יופי, ואז התחלנו להגיד שיש כל מיני דברים כאלה שבעצם זהות זה כל פעם משהו אחר וזה משהו שונה וזה התפקיד של ההיסטוריון או של הסוציולוג, זה לאתר איך זה משתנה. הבעיה עם זה כמובן, שלמרות כל השינויים האלה, תמיד אתה צריך להניח שיש איזושהי זהות שהיא מהות, שהיא קבועה, שהיא לא משתנית, שהיא ההיסטורית, והיא בעצם לובשת צורות שונות. ואז הגענו למסקנה, ממש ממש בשנים האחרונות, יש איזה סוציולוג, אתם מכירים אותו, רוג'רס ברובייקר, כל כמה שנים הוא תוקף איזה קטגוריה, ואז כולם מתביישים לדבר עליה יותר, כן? כולל אלה שרק לפני שנייה כתבו עליה כל הזמן. ואז לפני כמה שנים הגענו למסקנה שאסור לדבר יותר על זהות. כן. שהיא לא קטגוריה שאפשר להבין מן הכלום. טוב, אז מה צריך לעשות ההיסטוריון המסכן? ההיסטוריון המסכן צריך להבין שבעצם אנחנו לא מדברים על זהות, כן? אין שום מהות קבועה, לא יהודית, לא ערבית, לא סינית, לא כל הדברים האלה. אם הדברים האלה משתנים כל הזמן, ממילא אין להם משמעות, כן? כקטגוריה אנליטית קבועה. לכן אני חושב שאנחנו צריכים לדבר על הזדהות. כלומר, יש אקט של הזדהות שהוא לא נתון בספק, שבן אדם קם בבוקר ואמר, אני סיני, אני ערבי, אני מוסלמי, אני אסיאתי, אני מזרחי, אני מערבי, כן? אז מה צריך לעשות ההיסטוריון בסיטואציה כזאת אם הכל משתנה ולא קבוע ואנחנו אסור לנו להשתמש במושג הזה יותר ואנחנו יכולים להסכים בעצם שכל זהות זה בעצם אולי אקט של הזדהות מסוים. אני חושב שההיסטוריון צריך לעשות שני דברים ישר בהקשר הזה, זה להבין את הדברים האלה בתור אקטים של הזדהות שקורים בתוך הקשר היסטורי מסוים ומתוכם אולי לנסות ללמוד משהו. לכן אני חושב שכל הדיון בערבים יהודים בעשור האחרון מתחיל מתוך איזשהו אקט של הזדהות שאנשים מסוימים עושים עכשיו. כן? זה הדבר, לא אין זהות יהודית ערבית.
כן? וגם אין זהות ערבית ואין זהות מקפית וכל הדברים היפים האלה שהרבה אנשים שיודעים יותר טוב ממני בפולחן הזהויות, כן? בחוד מדעי החברה, אני הצליחו לשכלל את זה בכל הדברים. יש אקטים של הזדהות, כן? ואנשים עושים את זה וזאת עובדה ועובדה נתונה. השאלה כמה הם יודעים ערבית, כמה הם לא יודעים ערבית, השאלה אם מישהו שמגדיר את עצמו אסיאתי, כן? רוב האנשים באסיה לא הגדירו את עצמם כאסיאתים לפני 100 שנה. פשוט לא ידעו, לא היה מושג של אסיה. כן. אני תכף אחזור לזה תכף אותם. כולל מזרחי. כן. אם אדם עושה את זה, מה שיש לנו זה, זה מה שהוא עושה את זה, ואנחנו יכולים להבין משהו מזה. עכשיו, דבר נוסף, אני רוצה להגיד, ברשימת ההזהרות, מה תפקידו של ההיסטוריון אם הדברים האלה בעצם כנראה שאין להם משמעות ויש לנו אוסף של אקטים של הזדהויות, כן, שהם יכולים להיות שונים מזה מזה? ההיסטוריון צריך לעשות שני דברים מיד. דבר ראשון זה להודות שתרומתו להבנת מה שקורה במזרח התיכון היום ובכלל היא אפסית. כהיסטוריון, יכול להיות בתור מישהו חכם, בתור מישהו שמבין דברים, בתור מישהו שיכול, שיש לו איזשהו נוער, הוא יכול לתרום המון מהמון להבנת התהליכים האלה או קצת. אבל כהיסטוריון, אני לא יודע כמה אפשר לתרום. אם תאלצו אותי להגיד משהו בתור היסטוריון על המצב כרגע במזרח התיכון, אני יכול להגיד שתחת עינויים, אני יודע שזה מזכיר לי מאוד את המצב ערב הפלישה המונגולית למזרח התיכון. כלומר, ראשית המאה ה-13. יש איזו ישות פרסית עיראקית, בצד אחד שמתמתחת מימת חורס למעד בגדד, כן? יש פה שרידים של איזה מדינה צלבנית שלא ברור מה היא עושה, כן? מצרים היא בשלטון צבאי דיקטטורי, ויש מיליון קבוצות, יש מיליון קבוצות שונות שמקימות מדינות קטנות שמתפרקות כל יומיים בכל מיני מקומות, בתימן, באזור של סוריה וזה וזה וזה, עד שמגיע הולגו, וכמו שהוא כתב במכתב המפורסם שלו לקוטוס, השליט הממלוקי של מצרים, הצבאי, אומר לו, אנחנו עשינו סדר במזרח התיכון, תיכנע. כן? הם השמידו את החשישיות, כן? לא אף אחד אחר. טוב, אז זה מה שאומר ההיסטוריון, אני אומר ישר, תרומתי כהיסטוריון להבנת התהליכים האלה יפסיד. מה, אם כן, נשאר לעשות, מה אנחנו עושים בעיה הזה? אם ההיסטוריון לא יכול לעשות את זה, מה שנשאר לעשות להיסטוריון זה בעצם לפנק את השומעים, אני מקווה, בכמה דוגמאות, בכמה מקרים שאולי יכולים להעיר את הסוגיה ולתת לה איזשהו דוח. וככה לסכם, אני יוצא מההווה, כן? יש עכשיו אנשים שמדברים על זהות ערבית יהודית, כן? וזה ממילא מניח שהייתה כזאת תמיד, וזה ממילא מניח שאנחנו צריכים לאתר אותה בעבר, וזה ממילא מניח שאנחנו צריכים לאפיין אותה ולשפוט אותה וכו' וכו'. כן? אבל כל זהות, מרגע שאנחנו מגדירים אותה, כל זהות, מרגע שאנחנו מגדירים אותה, היא לעולם תהיה צרה, כי תמיד יהיה מישהו שיבוא ויגיד... אני אחזור על שני המשפטים האחרונים. כן? כי אני חושב שהם קריטיים. אני כאילו אמרתי שאין דבר כזה זהות, יש כל מיני ויכוחים, אני מדבר על אקטים של הזדהות וכו' וכו' וכו', נתתי איזה דיסקליימר ארוך, ואז אמרתי שהתפקיד של ההיסטוריון הוא שני דברים בחדר הזה. א', להודות מיד שתרומתו כהיסטוריון להבנת התהליכים שקורים עכשיו היא אפסית, כן? להודות בזה מיד. הדבר השני, אם ככה, אז למה כולכם התכנסתם כאן? תפקידו של ההיסטוריון הוא כנראה לפנק את השומעים בשלל אנקדוטות, מקרים, כן? דוגמאות שאולי יעירו את הסוגיה יותר ויותר ויותר. כל עוד שנינו מתחייבים, כולנו מתחייבים להבין שהדיון הזה הוא יוצא מתוך ההווה. כלומר, הוא יוצא מתוך הנקודה הזאת שיש, שבמרחב הענק המסתרע בין קפה אלבי לשייח ג'ראח, יש אי אלו אנשים שקוראים לעצמם ערבים יהודים. עכשיו, אבל אנחנו צריכים גם להסתכל, להביט קודם כל על מה זה ערבים. כן? טוב, מה זה ערבים? המבט על הערבים, אני חושב במובן מסוים, היסטורית, הוא מוכתב תמיד, הוא יותר מדי מן המערב. כן?
הוא תמיד מבט מערבי במשך המון המון שנים, הוא מכתיב את העובדה שאנחנו איך מתייחסים לערבים, איך מאפיינים מערבים, וגם בעיקר, גם לפעמים, בהקשרים מסוימים, איך הערבים מתייחסים לעצמם. כן. שהגיע איזה שוער אחד איטלקי לסין, הוא ראה מוסלמים סינים בקנטון, שהם לגמרי היו סינים, אי אפשר לדעת עליהם שהם מוסלמים, אבל ברגע שהוא ראה שהם מוסלמים, הוא אמר, יש פה מורים. כן, כלומר, הוא ראה בהם ערבים רק בגלל שהם הלכו להתפלל במסגד, והם לא היו ערבים בשום צורה, ולא ידעו ערבית ולא שום דבר. כלומר, זה מבט המערבי הזה שם. מה קורה אם אנחנו מסתכלים על ערביות ממזרח, כן, וגם מדרום? ותזכרו מה שאמרתי קודם על אקטים של הזדהות. אז למשל, אם אתם הולכים למזרח אפריקה השחורה, אז אתם יכולים להיכנס לאיזה כפר, ושם יבוא לכם בן אדם שהוא אפריקאי, והוא יגיד לכם שהוא ערבי, בשכנוע עמוק מאוד, ואתם לא תוכלו, לא יעזור לכם כלום, הבן אדם הוא ערבי. למה? כי הוא מהצאצאים של בילאל, שהיה עבד שחור במכה, והיה המואזין הראשון באומת האסלאם בזמן של מוחמד. כן. זה סוג של ערביות. יש ערבים אחרים באפריקה שטוענים שהם צאצאים של סוחרים ערבים וכו' וכו', ומזה, זה שזה זהות, אך של הזדהות אידיאולוגית, גניאולוגית. בסין, שאני קצת מכיר קצת יותר, אז היו כמה אקטים שבהם אנשים שהם סינים לגמרי הזדהו כערבים. למשל, בראשית שנות ה-20 של המאה ה-20, כן? הנושא של הדת היה בשקיעה, כי סין עשתה שני דברים מדהימים. סין קיבלה את מושג הדת מהמערב, ואז החליטה גם שהיא מדינה חילונית, כן? באותו רגע שהם קיבלו את מושג הדת, הם גם החליטו שהם מדינה חילונית, לכן התחיל איזשהו פולחן מסוים שמסלקים את כל הדתות מאסיה, ומדברים על ציוויליזציות. אז היו אינטלקטואלים מוסלמים סינים מאוד מאוד חשובים, שהם היו גם לאומנים סינים, והם אמרו שהברית של אסיה היא בין הציוויליזציה הערבית, הציוויליזציה ההודית, והציוויליזציה הסינית, כן? ששלושת הדברים האלה קרים לאחד, והם הזדהו כערבים. באותו זמן אנחנו יכולים לראות גם הערביזציה של האסלאם הסיני. מה המשמעות של הערביזציה של האסלאם הסיני בתקופה ההיא? זה שבעצם ניקו את האסלאם הסיני מההיבטים הטורקו-פרסיים שלו בקליגרפיה ובאומנות, והתחילו לכתוב יותר ערבית, כתב ערבי בערבית ולא בסגנון יותר הפרסי שהוא שונה מאוד מהדבר הזה. זה היה אקט של הזדהות כערבי. כן? אנשים הגיעו לאל-עזר, כן? עם שמות סינים לגמרי, כן, ונהפכו למוחמד, לעות'מן וכו' וכו'. הם היו ערבים, כן. במובן הזה, ההזדהות של יהודים עכשיו בישראל כיהודים ערבים היא לא שונה, היא לא זה, יש דברים, ערביות זה סוג של מטבע מסוים שאנשים מתחילים להעביר אותו בכל מיני מקומות, כן. אז הנה התחמקתי עוד פעם מלהגיד מה זה ערביות. בואו נדבר אבל עכשיו על שנייה אחת, מה הערביות אומרת על עצמה בערבית. אנחנו יודעים היום שהשפה הערבית התחילה להיכתב ולהתפשט במזרח התיכון עוד לפני הקוראן, כלומר יש עדויות אפיגרפיות מאוד מאוד ברורות, כן, רואים כתב ערבי בכל מיני מקומות התחיל להתפשט. אבל כמובן, יעני שהקוראן הוא קריטי. כן. ואם שמים לב מה שהקוראן אומר על עצמו בערבית, אז הקוראן כל הזמן מדבר על עצמו בערבית בהקשר, בהקשר של שפה, זה די מדהים, כן? אינא אנזלנהו קוראנן ערבייה. כן? למה קוראן ערבי? למה קוראן ערבי? כדי שתבינו, כלומר כדי שתבינו את השפה. ובכל המקומות האחרים שהמילה ערב מופיעה בקוראן, או ערבי מופיע בקוראן, זה כמעט תמיד ליסן ערבי, כן? ליסן ערבי מובין, כן? יעני מובן, כן? העניין הזה שזה של מובן. כלומר יש שייכות מאוד מאוד חזקה, העניין מאוד, זיקה מאוד מאוד חזקה לשפה, ואין שום ניסיון לעשות איזשהו אפיון אתני, בוודאי לא אפיון לאומי, ואפילו לא אפיון היסטורי. כן. אז זה מאוד מאוד חשוב להבין שזה בעצם כמו כל ה... אני חושב שבמובן מסוים הערבית מההתחלה תופסת את עצמה כלאומיות מומצאת. כן, הם אומרים, אנחנו רק זה עניין של להבין. כן. עכשיו, לגבי יהדות לא נדבר קצת כמה עכשיו, אבל אני חושב שאם אנחנו מדברים על זה ככה, אנחנו צריכים לפרק לאט לאט את הדברים האלה קצת יותר ולהתקרב אליהם קצת יותר עד כמה שאפשר. עכשיו, מה עשו היהודים במזרח התיכון, כן,
כשהתגלגלה לכאן הבשורה הלאומית, או כמו שאומר מישהו שאני הולך לדבר עליו עוד כמה דקות יותר, חיים בן קיקי, הרגש הלאומי, כן? ותפסו את זה במובן של רגש, זה די מעניין, לא כאידיאולוגיה, כן? לא כפוליטיקה, אלא הרגש הלאומי, זה כמו שאנשים כתבו כל הזמן. אז אם אנחנו מסתכלים, אז רוב היהודים במזרח התיכון, לפחות בהתחלה, התגובה שלהם ללאומיות הייתה מאוד מאוד, כמעט אפילו אפשר להגיד צפויה, ומאוד דומה למה שקרה באירופה, כן? סוג של שמרנות, רתיעה, או קבלה והתלהבות, מתוך אמונה שבעצם זאת הדרך להתקבל בחברה הלאומית שצומחת. כמו שזה היה בגרמניה, כמו שזה היה בצרפת במקום מסוימים, כמו שזה היה במקום אתכם, גם במזרח התיכון זה היה אותו דבר. כן? אבל זאת לא הייתה לאומיות ערבית. לאנשים היה קל מאוד, כפי שקל היום, ומובן בין על זה ויכוח, להזדהות כתוניסאים, להזדהות כמצרים, כן? להזדהות כעיראקים, כסורים. כלומר, בתוך החטיבות הלאומיות האלה, כן? שלפעמים לא תרחו לדמיין לאום ערבי אחד שמאחד אותם לגמרי. כן? לא תרחו לעשות את זה. למקומיות הייתה, לחטיבה הלאומית המקומית שצמחה הייתה הרבה יותר, הייתה הרבה יותר משמעות. כן? ואני חושב שזה לא רק שזה היה צפוי, זה גם היה מאוד מאוד ברור ואפילו מובן. כן? למה שבשנות ה-20 בן מיעוט דתי, כן, או בן לעדה דתית שהיא מיעוט, לא יוצא להשתתף באיזשהו פולחן שהוא מאחד את כל החברה, וכן, והוא מבטל במובן מסוים את ההבדלים הדתיים שבין העדות השונות. למיעוטים זה היה מאוד נוח ומאוד רצוי, אני חושב שהדוגמה הנוצרית היא הדוגמה הקלאסית בנושא הזה. איפה האנשים נדרשו לשאלת הערביות ולשאלת הלאום הערבי? כן? מעניין מאוד, אבל בדיוק במקום שאיפה שהיה מגע בין היהודים לערבים, שאילץ את הערבים להיות ערבים, כן? לא להיות מרוקאים או טוניסאים או מצרים וזה. ואם אנחנו נסתכל בכל המקומות האחרים, אז למשל יש אנשים שכותבים כמצרים, כן? כותבים פחות על הערביות, הלאומיות הערבית, הם כותבים כמצרים. מורד פארג למשל כותב כמצרי. בעיראק אנשים כותבים כעיראקים. ובמקומות מסוימים. במעבר שבין המאות, כן, אנשים פה שניסו לדמיין איזה לאום עות'מאני, אז גם כן היה כאן איזושהי לאומיות עות'מאנית מסוימת עד תקופה מסוימת. שוב, היה אלמנטים מקומיים שהם היו הרבה יותר מובנים ויותר קלים. אף אחד לא דמיין איזושהי לאומיות ערבית כוללת. אני חושב שגם אף אחד לא כל כך נדרש לזה, כן? ככל שהלאומיות נעשתה להיאבק בדברים אחרים, אז בעצם אני, כשבאו לדבר עם פלאחים מצריים על הנושא של לאומיות, אז הם שאלו האם אתם מוסלמים. כלומר, זאת הייתה שאלה חשובה. כן? לא האם אתם ערבים. כן? האם אתם מוסלמים? ואז אמרו, לא, אנחנו מצרים. כן? דיברו פה על הלאומיות המצרית או על הלאומיות אחרת. יהודים השתלבו בזה פחות או יותר, או שלא השתלבו בזה, אבל זה היה ה-point of reference. אני חושב שזה מעניין, כי הראיה, שבישראל היום בן אדם יכול להגיד בשקט שהוא עיראקי, ואף אחד לא יחשוב, מרוקאי, כן, או טוניסאי, ואף אחד לא יערער, אף אחד לא ייכנס לאיזשהו דיון, עד כמה אתה מרוקאי, או עד כמה אתה עיראקי וכו' וכו', בניגוד לשאלה הגדולה של עד כמה אתה יהודי ערבי ומה זה יהודי ערבי. כן. במובן הזה, זה מעניין, כי בעצם היהודי הערבי הוא שאלה, הוא לא תשובה. היהודי הערבי הוא שאלה. הוא לא רק שהוא שאלה, שהוא גם מפנה שאלות. ואני חושב שצריך להתנגד, צריך להבין מההתחלה שאי אפשר להגדיר את זה, כי כל פעם שאנחנו מגדירים כל זהות, כן, אנחנו, יבוא מישהו ויגיד, לא, יש משמעות יותר רחבה לזה. כן? עד שזה מאבד משמעות, עד שהזהות עוד מאבדת משמעות לגמרי. עכשיו, פה, וזה ספר שאני עכשיו כותב, שהתואר שלו, הטייטל שלו יהיה היהודי כמות שהוא. זה משפט של לקוח מאיזה מכתבים שאני תכף מקבל את זה. כן. את הדבר המעניין בערבים יהודים היום, שכשערבים יהודים אומרים שהם ערבים יהודים, הם בעצם אומרים שהם יהודים. כן? הם בעצם אומרים שהם מנסים להיות יהודים שלא עברו איזשהו תהליך תרבותי או של איזשהו חברות ציוני. אפילו אם הם כן עברו אותו, כן? הם מנסים להגיד שהם לא. אם הייתי רוצה לקחת את זה עוד יותר רחוק, אז הייתי אומר שיש פה איזושהי התרסה. אבל אני, לצערי הרב, אני לא חושב שכל היהודים הערבים שצצו פתאום חושבים על זה
בהיבט הזה. יש כאן איזושהי התרסה נגד שתי התנועות הלאומיות, היהודית והערבית, כן? שבמשך 60 השנה האחרונות היה להם מאוד נוח להוציא את היהודים מכלל הלאומיות הערבית מצד אחד, כן? ולהוציא את היהודים מכלל, כן, ולהכניס אותם בתוך איזושהי מסגרת ציונית מסוימת. זה היה נוח מאוד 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 לשתי הקבוצות, וכמובן יש לזה היבט פיזי ממשי, כן? כי מזרח התיכון התנקה מיהודה, וארצות ערב התנקו מיהודיה. כן. אני אגש לנקודה הזאת לקראת הסוף, כי יש פרלל מעניין מאוד בעולם הערבי לגבי מה שקורה בישראל היום. כאמור, היהודי הערבי הוא שאלה, ואם אנחנו מבינים את זה כשאלה, אז אפשר לראות בעצם שהשאלה הזאת נשאלה גם קודם. כן? השאלה הזאת נשאלה גם קודם, והיא נשאלה בתוך הקשר שהוא היה פעם הווה והיום הוא העבר שלנו, שאליו אנחנו צריכים להתייחס אם אנחנו מבינים את ההווה שלנו. היא נשאלה בתוך הקשר שבעצם יהודים נפגשו, יהודים מאירופה בהקשר הזה, אבל יהודים נפגשו עם ערבים, כן? פגשו בערבים, ובעצם התחילו ומצאו את עצמם באיזשהו דיאלוג. Okay. יהודים שהייתה להם זיקה לתרבות הערבית, או שיכלו בעצם לשאול, תפסו את, הבינו שבעצם הם עכשיו הסימן השאלה של מה זה יהודי ערבי, שאכן שאלו את השאלה הזאת. ואם אני יכול להגיד משהו שוב על ההווה, אז מה שמעניין זה שכשאני מסתכל לעבר אני רואה הרבה יותר שאלות. כן? ועכשיו אני רואה הרבה יותר תשובות נחרצות, ואני שואל את עצמי, אולי נשאל את השאלה, ואז נענה לפני שניתן את התשובות. כן. עכשיו, אני רוצה לתת כמה דוגמאות שאני מטפל בהן, ולקרוא כמה דברים, כדי להמשיך. אז, בן אדם אחד שאני רוצה לדבר עליו, זה יהודה. כן? כי, ואני רוצה לדבר עליו בהקשר של מישהו ששואל את השאלות. ובעצם אני אנסה לחלץ ממנו זה תשובה. אז יהודה היה יהודי ממוצע עיראקי, גרמני גם, שלמד פה, שנולד פה בירושלים ולמד בהיידלברג, כן? הוא היה חסכה בשתי התרבויות, הוא גם היה בקונגרס הציוני הראשון וכו' וכו', והוא גם היה חוקר. הוא היה גאון, כתב את הספר קדמוניות הערבים בגיל 15, ככה אומר הסיפור, שזה די מדהים שזה היה המפעל הראשון שלו. כלומר, הוא תפס, יש פה שאלה, הוא צריך לשאול, כאילו, מהי הפרה-היסטוריה של הערבים. כן. והנה הוא כותב, במאמר די חשוב, כן, על רבי סעדיה גאון, וזה מעניין לראות למה רבי סעדיה גאון, מה אמר רבי סעדיה גאון. הוא כותב כך, יחס הסופרים לספרותנו מהתקופה הערבית, כלומר, לספרות של היהודים מהתקופה הערבית בימי הביניים, הוא שונה מיחסם לכל יתר התקופות בספרותנו. שום חכם או חוקר לא יקרב לחקור או לכתוב על פילון, למשל, בלי לדעת את השפה היוונית, או על שפינוזה בלי לדעת את השפה הלטינית, או על מנדלסון בלי לדעת, בלי ידיעת השפה הגרמנית. אבל חוץ מאחדים יחידי סגולה, כמעט כל אלה שעסקו ועוסקים בספרותנו של ימי הביניים, אינם זהירים כלל וכלל ללמד את השפה בה כתבו חכמינו ופילוסופינו ולדעת את התרבות הערבית אשר ממנה ינקו הרבה מידיעותיהם ושיטותיהם, אפילו בנוגע לספרים שכתבו בערבית. כן? זה מדהים. כלומר, הוא אומר, בעצם, يعني, כל השאלה, זה, כאילו, העניין הוא זה שאנשים לא יודעים מה זה בכלל תרבות ערבית, וכיוון שכך, הם לא יכולים ללמוד את היהודים בסביבתם הערבית. למרות שזה מובן מאליו שפילון היה יהודי הלניסטי, זה מובן מאליו שכשזה להבין, צריך להבין את שפינוזה על רקע התרבות של, נגיד, האנשים המשכילים, יודע לטינית בראשית העת חדשה באירופה המערבית, כן? וברור שצריך להבין את מנדלסון מתוך התרבות הגרמנית, כי זאת הייתה הסביבה הטבעית של הסביבתם התרבותית של אותם יהודים, כן? פתאום כשאנחנו מגיעים ליהודים שחיים בסביבה התרבותית הערבית, אין לנו את הכלים בכלל לדון בזה. כן? וזה מעניין לך, הוא גם מסביר למה גולצייר ושלמה מונק ואחרים, זה לא מספיק טוב. כלומר, גם אנשים שידעו את התרבות הערבית, זה לא מספיק טוב. כן? וזה די מעניין, בגלל שאם תסתכלו על הדיון המחקרי היום בשאלת היהודים הערבים, הוא הרבה פעמים הוא נסב על שאלת הכלים. כן? כמו השאלה שאני חושב שהיא תהפך להיות שאלה קלאסית, ובמוזיאון שנקים ליהודים הערבים, אנחנו נכתוב את זה למעלה, כן? זה השאלה ששאל ששון סומך את יהודה שנהב. אתה יודע ערבית? קראת מותנבי?
כן? שזה די מדהים, כן? כי שם יושב הפרופסור לספרות ערבית, כמו איש האקדמיה לערבית בלוב, כן? בשנות ה-80, אלה שהתעקשו להגיד תל רביע ולא תל אביב, כן? כי הכל צריך להיות ערבי, ואומר לו, נו, קראת מותנבי? לא קראת מותנבי, אתה לא ערבי. כן? רק אני ערבי. כן? עכשיו, זה די... מה שאני חושב שיהודה עושה פה, הוא אומר, תשמעו, זה שאלה של הסביבה. כן? אתם רוצים ללמוד מה זה יהודים ערבים, תלמדו את היהודים, זה לא שתלמדו אם הם יהודים ערבים או לא, תלמדו את היהודים בסביבתם התרבותית הערבית. עכשיו, מה שמעניין, שככל, אין לנו ויכוח על המושג יהודי גרמני. אחרי השואה אנחנו לא מתווכחים, מישהו אומר יהודי גרמני, אין ויכוח על המקף הזה. יהודי יווני, אין ויכוח על המקף הזה. אין ויכוח על יהודי עיראקי, אבל יש ויכוח על המושג יהודי ערבי. כן? הוא אומר בעצם כבר כאן, משום מה, אנחנו יכולים ללמוד את מנדלסון בסביבתו התרבותית הגרמנית, יכולים ללמוד את שפינוזה בסביבתו באמסטרדם, לא יכולים ללמוד את במקרה הזה, את רס"ג, בסביבתו הערבית. זה דבר מעניין, אני חושב שזה נמשך להיום, ואם אתם זוכרים שהגדרנו את היהודי הערבי כשאלה, זה אחד הדברים שמזינים את השאלה עד היום. עכשיו, מעניין מה הוא אומר על רס"ג, בשנייה אחת על רבי סעדיה גאון. רבי סעדיה גאון היה אולי הערבי היהודי היחיד, כן? זה בן אדם שמשתמש בקוראן כדי לפרש פרה אדומה, הוא לוקח מהקוראן ביטויים. זה בן אדם שבאופן מודע אומר, מדבר, כותב בערבית ועושה ערביזציה גדולה מאוד של הזה, כן? של פרויקט יהודי מאוד מאוד ערבי. עכשיו, מה שמעניין שלמעשה יהודה לא אומר עליו שהוא היה ערבי-יהודי. למעשה הוא אומר, כל הערביזציה שעושה רס"ג לתרבות היהודית ולמסורות היהודיות בתקופתו, עם המילונים, עם המילים שהוא משתמש בהם, כן? ואם אתם למשל תקראו את הספר של רחמיאל ברודי, אתם תראו כמה רס"ג שקוע בערביות לגמרי, כן? לא רק שקוע בערביות, אלא גם שקוע באסלאם. דבר מדהים שיהודה אומר, כן? הוא אומר, רס"ג בעצם עושה את כל הדברים האלה כתגובת נגד לסביבה הערבית. כן? כלומר, הוא מבין שצריך לנסח את היהדות מחדש במילים ערביות כדי שאנשים לא יתאסלמו. כלומר, בעצם מבחינתו, להיות ערבי-יהודי זה לשמר את היהדות בתוך סביבתה הערבית, תוך דיאלוג מתמיד ולשאול מהערביות. כן? זה לא להפך לנצריסט. כן? עכשיו, מה שאני לוקח מזה, זה דבר מאוד מאוד מעניין, כן? אנחנו לא יכולים לדבר על יהודי ערבי לפי איזשהו תפריט שיש לנו שם גם כן עמדה פוליטית, עמדה תרבותית ועמדה היסטורית מסוימת, וגם עמדה גניאולוגית שהכל נגזרות מהדבר הזה שנקרא יהודי ערבי. לפיכך, אם דיברתי על זה שההיסטוריון אולי התפקיד שלו זה נגיד להסתכל על כל מיני אנקדוטות ולנסות להבין מהם דברים, אז אני לוקח מזה בדיוק את העניין הזה, כן, היהודי הערבי כשאלה, ואת העניין הזה שיש לנו סביבה ערבית. זה בעיה? אתה יודע מה? לא, טוב. עכשיו, ויהודה, אני חושב שהוא מעניין בשאלה הזאת, כי הוא באמת באמת חושב, אגב, שהפרויקט שלו, כמישהו שהוא עיראקי וגרמני וגר בירושלים ודובר ערבית ואוהב את השפה הערבית וכו' וכו', זה פרויקט רס"גי כזה, כן? באיזה מובן? במובן שפה אנחנו נמצאים שוב בדיאלוג עם השפה הערבית ועם התרבות הערבית, כן? דיאלוג שהוא נולד מתוך הציונות, מתוך המציאות שבה יש לאומיות חדשה ושיש רגשות לאומיים שעולים פה במזרח התיכון ויש נוכחות יהודית לאומית וכו' וכו'. כמובן יש יהודים אירופים שמוצאים את עצמם פתאום בסביבה הערבית. כן? השאלה היא לא איך להתנגד לערבים או איך להפך ליהודים ערבים וזה. השאלה היא בעצם איך אנחנו, לא, אני לא רוצה להגיד נשתלב, אבל איך אנחנו נתאר את היהדות הזאת בסביבתה הערבית המחודשת. יכול להיות בסופו של דבר שכשהוא מתאר את רס"ג הוא מתאר בעצם איך צריך להיות הפרויקט הנוכחי. כלומר, תכירו את הקוראן, כן? תיקחו מהקוראן הרבה דברים. ויש דברים אחרים, אבל תיקחו את זה כדי שתישארו יהודים, לא כדי שלא תישארו יהודים. כלומר, להיות ערבי-יהודי בפרשנות הזאת, זה לא להפך למשהו אחר ממה שאתה. כן. לא נגיד ככה, זה לא לעבור את הגשר לאיזשהו צד שני, לאיזשהו צד שני מדוניה. זה יהודה שפוגש את הרצל ואומר לו, שהרצל אומר לו, תגיד, שמעתי שיש כל מיני אנשים בארץ ישראל.
אז יהודה אומר לו, כן, יש, אני אשמח מאוד לדבר איתך ולספר לך מי הם ומה הם ומה הם עושים ומה דתם ואמונתם ותרבותם ושפתם וזה וזה וזה. ואז הוא כותב ביומנו, פגשתי את הרצל שבועיים אחר כך בזה, הוא אמר לי, לא צריך להגיד לי כלום, אני כבר יודע הכל. ויהודה מאיר במרירות, כן, ראיתי, יש לו שם כל מיני מומחים רוסים שאמרו לו מי גר בגליל. וזה מדהים, כי הוא גם אומר לו, הוא אומר באותו מקום, אומר, הצעתי להרצל להביא יהודים מארצות מזרחיות אחרות, מתימן, מפרס ומארצות המגרב, כדי לטול חלק בפרויקט הזה של שיבת העם היהודי לארצו. והוא אומר, הרצל, כדרו פניו. עוברים לשנת 1920. חיים בן קיקי, מישהו שאני עוסק פה גם הרבה זמן, יהודי, דתי, מטבריה, בנו של הרב הראשי של טבריה, צאצא למשפחה מרוקאית מאוד מכובדת. הדוד שלו או הסבא שלו היו שגרירי מרוקו באמסטרדם, אחלה מקום להיות, ואחר כך שר החוץ המרוקאי, משפחה מאוד מאוד מפוארת. אני חושב שבגלל זה גם כן הוא היה מאוד אנטי אשכנזי, in your face כזה, כי היה לו את המורשת הזאת. דתי מאוד, כותב בטבריה, חווה את הפיצול של, את העלייה של הלאומיות הסורית דווקא, כן? זה הדבר שמציק לו הכי הרבה, ובייחוד מה שהנוצרים עושים כשהלאומיות הסורית עולה. זה הדבר שהכי מציק לו, ורוב ההתקפות הראשונות שלו נגד אירופה זה בעצם יעני על התפקיד המסריח מבחינתו של הנוצרים. קודם כל הם משרתים את המעצמות המערביות, ואחר כך הם עושים אחר כך כל מיני דברים כדי לשרת איזושהי לאומיות ערבית, שמבחינתו היא לא לאומיות ערבית אמיתית, כי למעשה היא מרוקנת את התוכן האסלאמי העתיק, והוא אומר את זה כיהודי דתי, מערבי. והוא תופס פתאום, ואנחנו פה רואים מישהו שתופס את הערבים, כן? כמו אותו סיני מוסלמי שציטטתי קודם, שדיבר על שלוש הציביליזציות הגדולות של אסיה, הוא תופס את הערבים בעצם כחלק מהעם מזרחי, וממילא היהודים הם גם כן מעם מזרחי כמוהו. מבחינתו השיבה של היהודים האירופים למזרח זה שיבה אל המזרחיות. כן. הוא אומר למשל, למזרח יש תרבות מיוחדת, דת ומנהגים מיוחדים המבדילים אותו הבדל קיצוני מן המערב. אני רוצה להעיר שאנחנו מדברים פה, כל הדברים האלה אנחנו מדברים פה בתוך עולם שנוצר בעצם על ידי גיאוגרפיה שכולה מערבית, שמחלקת את המזרח למזרח ומערב. כלומר, גם המזרחים האלה הם חיים בעצם בתוך קטגוריות כבר שהן אוריינטליסטיות, הם ביקורתיים מאוד כלפיהם, אבל הם מבינים את זה בצורה כזאת. הבדל זה הוא הבדל עמוק מאוד, ויסודו בהשקפת העולם של גדולי המזרח ונביאם, נביאיו על החיים ועל המוות, על הטוב ועל הרע. כן. הוא מדבר, ופה, אם מי שמתעמק בכתבים שלו, רואה שיש הרבה דברים מהדהדים שם, הודים וסינים וכולי ופילוסופים, שהוא מדבר על נביאי המזרח. כן? הוא תופס איזושהי מהות כזאת גדולה מאוד, מאוד מאוד מגוונת, אבל שונה באופן מהותי מהמערב בכל ההשקפות שלנו. והוא חושב שאנחנו, ביחד עם הערבים, שייכים לאותו גוף גדול. כן? וזה מדהים איך שהוא מפרש את התרבות האירופית לפי הצורה הזאת. הוא אומר, האירופים הבינו את ההבדל הזה, והם רצו להחליש את המזרח. ואיך הם החלישו את המזרח? כן? וזה יפה שהוא אומר את זה המון המון שנים לפני סעיד ולפני אחרים, הוא אומר, משליחו, החלישו את המזרח על ידי מדעי הרוח ומדעי החברה שלהם. כן. עכשיו, זה מאמר מאוד מאוד ארוך, עמדתי עליו הרבה כדי לפענח אותו וזה, ואחד, בהקשרים שלנו, הוא מדבר על שני דברים מעניינים. הוא אומר, דבר אחד היה לפני תרבות המערב שיכל לעכב את השפעתה, והיא השפה שהיא היסוד לאחדות הגזע. כן. אנחנו צריכים לזכור שב-1920 עוד לא הלכו אנשים לאוניברסיטה ואמרו להם אל תהיה אסנציאליסט. כן? אז הוא מדבר פה חופשי בתור איזשהו בקטגוריות מהותניות. כן? הוא אומר שמה שהפרויקט האימפריאלי היה, חוץ מכיבושים וזה, היה כאן כיבוש, היה גם עניין של חינוך וכו' וכו'. עכשיו אנחנו עוסקים בערבית, אז הוא אומר אחד הדברים שהנוצרים עשו זה חטאם הגדול מבחינתו, כן? והוא אומר את זה כיהודי דתי. הוא אומר, תראו, הם הפכו את הערבית לשפה מודרנית ורוקנו אותה מכל הדברים היפים, כן, שהיה בהם קודם.
אומר ככה, הביאו לסגנון אחר, אומר שינו את ה... למעשה מה שאנחנו רוצים להגיד שקורה גם לעברית באותה, באופן מסוים, כן? אומר, התחביר של הערבית השתנה, הרבה ביטויים והרבה דברים השתנו, והוא אומר, בקוראיך ספר מן הספרים החדשים, כלומר מהספרות הערבית החדשה, ובהשוותך אותו אל ספר ישן, אז תחשוב כאילו שתי שפות לפניך. זה לא בא מחוק ההתפתחות, כן? מן האבולוציה, כן? כי אצל המוסלמים, למרות שמה שסגנונה מושפע הרבה מהנוצרים, בכל זאת נשאר אצלהם איזו אלמנטים, איזה רוח המבדילה מן הסגנון הסורי, כן? בסגנון הסורי מדבר על ערבית נוצרית חדשה, כן? הנוצרית. אין דומה מאמר שנכתב על ידי נוצרי לזה שנכתב על ידי סופר מוסלמי. אצל זה האחרון חופפת הדרת הערביות העתיקה, כן? מתענג הוא לטבל את דבריו באיזה מבטאים, ביטויים ישנים, תמיד מרחפת לנגד עיניו ההיסטוריה הערבית הדתית, ודבריו באים על הרוב תחת השפעתה וסגנונה של ההיסטוריה הערבית, ובתוך כך הרי הוא מתייחס באימה וביראה ליוצריה. בשעה שלפני הנוצרי אין אלא השפה הערבית כמות שהיא. כן. ותיקונה לפי הסגנון האירופי שהיה בעיני הנוצרים הסורים, כן? וזה תחת ההשפעה הזרה, לאידיאל רם ונשגב. כלומר, מבחינתו, בעצם החילון של השפה הערבית, אם שתמש במילה חילון לרגע אחד, כן? הריקון שלה מכל הפנינים הקוראניים והחדיף והסירה וזה, שכל אדם צריך להשתמש בהם, בין אם הוא מוסלמי או לא, כן? זה הבעיה הכי גדולה. כן? והוא מאשים את, הוא מאשים את הנוצרים. זה בן אדם גם שתרגם את הקוראן בעצמו, וברור לגמרי שכיהודי דתי אהב את הקוראן. אהב את הקוראן, וגם דמיין אותו בדיוק כמו שהקוראן דמיין את עצמו, כן? ליסן ערבי מובין, כן? שתבין, כן? ענן ערבייה, כן? לא רק קוראן, כתב אללה המוסלמי, כן? זה דבר שאני יכול לחלוק אותו גם אם אני לא מוסלמי, כן? את זה הוא, את זה אומר, זה נעלם מהערבית, והערבית התרוקנה, כן? זה הקינה הגדולה שהוא שנותן, זה כאילו, והוא כמובן מאשים את האירופים שעשו את זה. זה מדהים אם אנחנו משווים מה קורה בעצם לשפה העברית והתהליכים שעוברים על השפה העברית פחות או יותר באותו זמן או קצת מאוחר. אומר האירופים עשו, אומר הנוצרים והאירופים, הנוצרים הערבים והאירופים עשו את זה במסירות נפש כדי לגאול את השפה העשירה והעשירית מחיתולי הדת האסלאמית ששקעה בה עד אז. אמת, בכל העבודה הזאת של יותר מחצי דור לא ראינו שום מקוריות. ספרות מקורית אי אפשר לה לבוא, אלא אם היא לאומית היסטורית, ושתיים, אלה חסרו להם לסורים הנוצרים. הסורים האלו ויתרו על לאומיותם, מיום שבאו עברית הדת הנוצרית, וחדלו להכיר את אבות הכנסייה המוסלמית בתור אבותיהם. כלומר, והשימוש פה במילה כנסייה הוא כמובן, יש כנסייה מוסלמית שכולנו חברים בה, כן? אני מנסה לחשוב מה הוא אמר בערב, מה הוא חשב לעצמו בערבית, ואני חושב שהוא התכוון לשני הבדלים שהם נמצאים בערבית בין המילה מסג'יד לג'אמיה, כן? ג'אמיה גם כן זה מסגד שאתה הולך להתפלל בו, אבל זה יותר ג'אמה, כן? זה יותר אינקלוסיבי, אתה יכול להיכנס בפנים, כן? וכשבן אדם מדבר על כנסייה מוסלמית בעברית, אני חושב הוא מדבר על העניין הזה של ג'אמיה, שכולנו יכולים להיכנס פתאום למקום הזה, לא פתאום, כי כולנו כבר שם בעצם, כי כולנו יונקים, כמו רסד, כמו רס"ג, מהמסורת האסלאמית הקודמת, מהערביות הזאת. ובמובן הזה אנחנו יהודים ערבים, לא כדי להיות ערבים, אלא כדי להיות יהודים. עכשיו, הוא ממשיך וממשיך, וזה מעניין מה הוא אומר בהקשר הזה על היהודים. הוא אומר, טוב, אמרתי את כל הדברים האלה וזה, אבל למה עכשיו, ועכשיו זה אחרי 1918, אחרי שנפלה האימפריה העות'מאנית. הוא אומר, למה עכשיו יש תנועה לאומית ערבית שיש בה מוסלמים ונוצרים, ובעיקר נוצרים, ואין בה יהודים? הפירוש שלו הוא מדהים, כן? אני לא יודע, היסטוריונים צריכים לבדוק את המשמעות הזה, זה הוא אומר בזמן אמת, וזה די מדהים, הוא אומר. בסופו של דבר, כשהנוצרי הולך לכנסייה, הוא עדיין מדבר בערבית, כי האנג'יל כתוב בערבית. כלומר, כתבי הקודש של הערבים הנוצרים כתובים בערבית. הם קשורים בטבורם לשפה הערבית כל הזמן. הוא אומר, היהודים לא. וזה הוא מדבר על כל היהודים בכל המזרח התיכון. כשהיהודי הולך לבית הכנסת, הוא מדבר עברית.
כלומר, כתב, שפת הקודש שלו היא בסופו של דבר עברית, הוא אומר, ולכן, כשליהודים האלה הערבית היא לעולם בסופו של דבר כלי שהם משתמשים בו, כן? כדי לתקשר עם סביבתם. נראה שמאוד נוח לו עם הדבר הזה, כן? כי הוא יהודי דתי והוא... וזה בסדר. אבל העניין הזה שבעצם האובדן של הכלי הזה הוא קריטי מבחינתו, כי אחר כך תהיה, כי אחר כך יהיה קטסטרופה כפי שהוא מנבא במאמר אחר של טכניקה. הוא אומר, היהודים מדברים בשפה רק מתוך הרגל ודי לדעתה באופן פשוט לצורכי החיים. כן? וככה נשארו היהודים בלי שום שפה שעל הזרים להתחשב בה. הוא אומר, בגלל זה הצליחו הציונים להנחיל את העברית בסופו של דבר ולמחוק את הערבית, כן? ובגלל זה לא הצטרפו היהודים לתנועות הלאומיות, כי הם לא היו, כי תנועות הלאומיות הערביות היו בסופו של דבר מבוססות שפה, וליהודים בעצם לא היה משהו שמנע מהם לזנוח את הערבית בסוף. בואו נחשוב על מה שקרה עם היהודים הערבים, זה די מדהים. היהודי הערבי הנוכחי ידבר על השפה או על כמה מילים שהוא למד מסבתא שלו. תארו לכם שאני היו יושבים והיו אומרים, אתה צריך ללמוד את השרח של רס"ג בערבית כדי לדעת אותו בערבית. האם היינו אז נפרדים מהערבית כל כך מהר כפי שנפרדנו ממנה, כל אותם 800 אלף או כמה מאות אלפי יהודים ערבים שהגיעו לכאן, כן, מסביבתם תרבותית הערבית, האם זה היה כל כך קל לעשות את זה, אם בעצם היה, זה היה יסוד מוסד בדתיות היהודית עם הערביות הזאת. זה אולי אחד ההסברים למה הדבר הזה קרה, בלי להידרש לכל העניינים של כור ההיתוך הציוני וזה. כלומר, היה כאן עניין שהיה קל מאוד להיפרד מזה. כן. בסופו של דבר, הלשון שבה דיברנו בבית הכנסת היא הייתה עברית, ויהודי נוצרי, וערבי נוצרי שהלך לכנסייה, הוא עדיין דיבר שם ערבית. כלומר, כתבי הקודש היו ונותרו, כן, בערבית, אפילו שהם שינו את השפה. אחר כך בן קיקינג אומר, וזה כבר כתב אשמה מאוד מאוד חמור על הציונות, כן? בן קיקינג אומר, היהודים הם הקבוצה שהכי נדפקה, כי האירופים יכלו מהר מאוד לשנות אותם ולצור אותם בצלמם ובדמותם, כן? וככה גם להחליש אותם. הכניסו להם עברית מודרנית מצד אחד, הכניסו להם אנגלית וצרפתית וזה, והם נפרדו. הם נפרדו מערבית. זה דבר מעניין שאם אנחנו מדברים על מה שנקרא המחיקה הגדולה, כן? המחיקה של התרבות הערבית. כן? היום, אם אנחנו מדברים על ההזדהות היהודית הערבית, אז בעצם ההזדהות היהודית הערבית קודם כל מדברת על זה שהערביות נמחקה והיה צריך להחזיר אותה. זה פרויקט של שחזור. כן? התהליכים האלה היו כבר, השאלות האלה היו קיימים כבר אז, אנשים נתנו להם הסברים אחרים לגמרי בלי להידרש, כן? לציונות. באוגוסט 1921, בן קיקי עושה דבר די מדהים, כן? הוא לוקח את זה בעצם לשאלה הפוליטית. כלומר, טוב, עם כל הדברים האלה, אם אנחנו מבינים את עצמנו בסביבה ערבית, זה השאלה איך להיות יהודי בסביבה ערבית. כלומר, היהודי הערבי שואל, צריך לשאול כל הזמן את עצמו, זה איך להיות יהודי בסביבה ערבית, כן? שאלה שהציונים לא שאלו את עצמם, כן? ושאלה שמנדלסון לפי דעתי שאל את עצמו, כן? ואחרים, איך להיות יהודי בסביבה גרמנית. בשבילו, כמובן, זה העניין של להתייחס לעובדה שבארץ ישראל גרים ערבים. וזה דבר מדהים מה הוא אומר. הוא מגיב לכל מיני מגמות שהתחילו לצוץ בציונות, שהתחילו להגיד, רגע, רגע, זה כמובן המאמר המפורסם של יצחק אפשטיין, שכתב באודסה, שאומר, תשמעו, יש ערבים בארץ ישראל, צריך לדעת איך להתמודד איתם. כל מיני תגובות לסוגיה הזאת, כן? ובן קיקי מגלה את זה והוא כותב מאמר מאוד מאוד כועס, שנפתח במילים, השאלה הערבית שהצעירים בני הארץ, כלומר, מבחינתו, אותם יהודים שאנחנו היום נגיד נקרא להם, נרצה לקרוא להם יהודים ערבים, הכירוה לפני שנים רבות, ושהייתה נותנת אותם ללעג ולחרפה לפני מנהלי היישוב, חדרה עתה, אל שדרות רבי התנועה היישובית הרואים בחזות הכל, ושרק בפתרונה תלויה ישועת היישוב. כלומר, הציונות פתאום גילתה שיש ערבי, והיא אומרת, טוב, אנחנו צריכים להתמודד עם השאלה הערבית. ואז הוא אומר, אבל מה, עכשיו אתם שואלים את השאלה הערבית? אנחנו מכירים את השאלה הערבית כל הזמן.
מדורי דורות, ואתם שמים אותנו ללעג לחרפה בגלל שאנחנו אומרים לכם שיש שאלה ערבית. אני רוצה להזכיר לכם את יהודה בהקשר הזה, שהולך להרצל ואומר לו, תשמע, בוא אני אדבר לך, אני אספר לך מי יש, מי גר בארץ, והרצל אומר לו, לא, לא צריך כבר, אני יודע, כן? יש לו איזה שני מורחים רוסים שכבר עוברים. ובן קיקי שראה את עצמו קורבן של השאלה הלאומית, כי הוא בייחוד בהקשר הסורי, אומר, אמנם לפני המלחמה אי אפשר היה לעלות על הדעת שהשאלה תתפתח באופן מסובך כזה, כן, שפתאום יהיה לבנון, פתאום יהיה סוריה, ויהיה עיראק, וכל הדברים האלה, הוא חווה את כל הגבולות האלה בצורה מאוד קשה. זה בן אדם שכנראה היה המרחב שבו הוא חי היה מרחב שהשתרע בין טבריה לדמשק ובין טבריה לביירות, כן, פתאום הוא, זה שונה, זה נהפך למקום אחר. כן. עכשיו הוא אומר, דברים הם מסובכים. היישוב הספרדי בא מארצות המזרח אל ארץ מזרחית. כן, הבין, כלומר הוא אומר, היישוב ספרדים שבאו לפה, הם היו מזרחים שבאו לארץ מזרחית. אז תראו מה שהוא אמר קודם על נביאי המזרח וכל הזה. הוא תפס את היהודים כעם מזרחי. מה הבעיה עם האירופים, האשכנזים, כן, או הציונים בהקשר הזה? הם באים עם רעש ועם טון מצלצל ויהיר. הם לא רוצים ללמוד. העניין הוא זה שהם לא רוצים ללמוד. זה לא שהם לא רוצים ללמוד. והוא אומר, זה הסיבה שבגללה, ואז הוא מצטט את אפשן, שאפשן שואל, למה לא ירדנו אל מהלך מחשבתם, אל הגיונם ושיחם של שכנינו? הוא אומר, הסיבה היא זה שבאתם ואתם הייתם יהירים, כן? ולא רק שהייתם יהירים, גם לא הקשבתם למה שאנחנו אומרים לכם כל הזמן הזה, לכל השאלות האלה שאנחנו מעלים. וזו הסיבה שאתם לא מתחשבים עם בני הארץ, כן? ופה, אם קודם הוא בחר על מה שקרה, מה שעשו הנוצרים לשפה הערבית, עכשיו הוא בוכה על מה שהציונים עושים לעברית, וזה מדהים שזה מקביל, כן? הוא אומר, ההתחשבות עם בני הארץ היא מתנגדת לכל המסקנות הלאומיות, התרבותיות והחינוכיות שנתנה לנו הספרות העברית החדשה והציוניות עם כל שמותיה, כן? זה 40 שנה. כלומר, מבחינתו, מה שהלאומיות היהודית החדשה הזאת היא בדיוק המהות שלה, זה להתעלם מהסביבה התרבותית שבה אנחנו נמצאים, כן? לאבד את הכלים האלה בכוח. כלומר, לא לשאול את השאלה, כן? איך חי יהודי בסביבה הערבית? הוא אומר, וזה המשפט שאני דן בו כל הזמן, הוא אומר, הקלקול הוא בזה שהמיישבים החדשים, כלומר הציונים, לא הביאו לנו את היהודי כמות שהוא, שכוונתו לגור בארץ ולחיות בה, אלא עד שיתיחו בקור המצרף של המסקנות המדעיות, כן, של גלות על גלות וגאולה, עד שמילאו את מוחו במילים רוחניות על היהדות והאנושיות, וכל האידיאלים הרמים והניסאים ועוד ועוד, כל דברי הערפל האלה שאצל עמים אחרים וגם אצלנו נוצרים ומתהווים במשך דורות, ניטל על המתיישב החדש לקיים, ועל מנת כן באה הנה. כן. אין אנו רוצים להביא יהודים לארץ הזאת לעובדה ולחיות בה, אלא זוהי מעבדה לאומית. שבה כל היהודים וכל אומות העולם שירצו לראות את היהודי השלם, הבריא בנפשו ורוחו, שאין קרע בנפשו בין היהודי והאדם, כן? אם אתם רוצים לראות את היהודי הזה, היהודי החדש הזה, תבואו לארץ ישראל ותראו, כן? מכשולים על דרך שאיפה הזו, כלומר כל הפרויקט התרבותי לאומי פוליטי הזה שהציונים רוצים לעשות, כן, מכשולים על דרך שאיפה הזו, כמה בעיות קטנות שהפרויקט הזה עלול להוליד, מצד בני הארץ, כן? לא ראו העסקנים הללו. הוא אומר, זה האסון. ואני יכול להמשיך ולהמשיך ולהמשיך ולהמשיך. כן? והוא אומר את זה, אגב, על התקפה שנראית במסגרת התקפה שהיא באמת התקפה שמאלית, כאילו, על מגמה שמאלית או על מגמה ביקורתית שמתפתחת בתוך הציונות שאומרת, תשמעו, יש פה ערבים, צריך לראות איך אנחנו דנים. כלומר, מה שבא היהודי הערבי להגיד כאן, בהקשר הזה, הוא אומר, טוב, את
אתם איבדתם באיזשהו מקום, לא הבאתם את היהודי כמו שהוא, הבאתם לכאן את היהודי כאיזשהו פרויקט, שעצם הפרויקט הלאומי הזה, או המעבדה הלאומית הזאת שאתם רוצים ליצור כאן, היא שדוחה את הערביות, והיא שדוחה את הערבים, והיא שבעצם מבטלת את הסיכוי שבו תתפתח כאן איזושהי יהדות חדשה עם סביבה ערבית, תרבותית או פוליטית. מעניין שבסוף הוא אומר, צריך להביא לארץ חלוצים. מארצות המזרח, מהמגרב ומעיראק ומהארצות האלה, כן? הם יבנו את הארץ, הם יקימו את הפרויקט הציוני, והוא אומר, לא כלפלרים וסרסורים, אלא כמנהלים ומפקחים. כלומר, הם יתלו את המושכות, הוא אומר, הם ידעו להסתדר עם האנשים שפה, ורק אחר כך נביא את האשכנזים. כן? ואז הכל יהיה בסדר. כמובן, הכל קרה הפוך. כן? וכיוון שהכל קרה הפוך, כן, היהודים הערבים שהגיעו, 800 אלף הגיעו לתוך מעבדה לאומית, כן? שבהם בעצם הם במעבדה כזאת, שהם חוו את הדחייה הזאת, כפי שהערבי מכאן נדחה, ככה נדחה הערבי מתוך היהודי וכו' וכו'. זה שעכשיו מה שאמרתי לא חדש, זה שהדברים האלה נאמרו בצורה כזאת, בעברית כזאת, ב-1921 בירושלים, היא כן חדשה. כן, זה הדבר, זה החידוש הגדול, שזה נאמר כבר אז. כמובן צריך לזכור שכמו שאמרתי קודם, הדיון הזה, בכל הדיון הזה אני מדבר עליו מההווה, כן? מנקודת המבט של ההווה, יכול להיות שאם בן קיקי היה פה היום, הוא היה נותן איזה פרשנות אחרת והוא אומר לי, אתה לא יודע על מה אתה מדבר. עכשיו, מעניין מה ז'בוטינסקי ואיתמר בן אבי כתבו על ההצעה שלו להביא חלוצים מזרחים לארץ שיקימו את המדינה הציונית ואחר כך יביאו את האשכנזים, כן? שאז הכל יהיה בסדר. הם אומרים, הצעת הסופר הנכבד היא נכונה מאוד, אולם הוא איננו יודע שהמתנגד היותר גדול לתנועה חלוצית זאת, כן, חלוצים מזרחים, היה ראש ועד הצירים, מר רושיסקין, שאינו רוצה בשום פנים ואופן שיהודים כאלה יבואו אל הארץ, כמו שהגיד זאת בפירוש לאחד מאורחינו בדברים שאינם יכולים להשתמע לתרי הפה המערכת. כלומר, כבר אז היה ויכוח אם להביא לארץ יהודים מזרחים, כן? כבר אז היה דיבור אם היהודים המזרחים יהיו גשר או לא, איזה תפקיד הם ימלאו בציונות, וכבר אז הייתה ביקורת מאוד מאוד חריפה על המעבדה הלאומית, מה שאחר כך קראנו לו הכור ההיתוך וכו' וכו', והעברית החדשה, כן? כבר אז הייתה ביקורת, וכבר אז היא נעשתה מתוך זיקה ברורה מאוד, כן? ליחס אל הסביבה הערבית ולתרבות הערבית ולשפה הערבית, נגדיר אותם איך שנגדיר אותם. מה שאני אוהב אצל בן קיקי זה שהוא תפס את הערבים עצמם בתוך ציוויליזציה מזרחית אחת מתוך הרבה ציוויליזציות המזרחיות אחרות שאליהם הוא רצה להשתייך, כן? הוא אהב את הגור. והרבה דברים שהוא כותב פה, כן? יש הילודים שם של טגור, כן? טגור היה לו איזה מאמר חשוב מאוד שהוא דיבר על אוניברסיטה מזרחית, כן? מה זה אוניברסיטה מזרחית? במובן האוניברסלי של המילה אוניברסיטה, כן? שנכיר את כל המזרח, כן? נכניס את כל הדתות המזרחיות וזה מאוד מאוד חשוב. למה זה אגב חשוב? במאמר מוסגר אני אגיד, זה חשוב בגלל שהוא מדבר, בגלל שהדברים האלה נכתבים גם על הרקע שאנשים מבינים שבאירופה קרה אסון שהיא המיטה על עצמה. מלחמת העולם הראשונה. אנשים אז הבינו שיש איזושהי קטסטרופה מסוימת, אינטלקטואלים, כל מיני מקומות בעולם הזה הבינו שבעצם אולי רוח המזרח היא פתרון לא רע, ואולי בגלל המודרניות לא נתרחק ממנו יותר מדי. הוא היה בקטע הזה, כן. יש לי עוד הרבה מה להגיד, אני אסיים בזה שהוא עלה על אונייה, היה לו קטטות רבות עם כל מיני אשכנזים, ואחר כך עם כל מיני ספרדים שחשבו שהוא רדיקלי מדי, מזכיר ועד הזוודה הספרדית בחיפה, הסתכסך איתה. עלה על אונייה ב-1935 מיפו כדי לבקר את טגור ולהקביל את פניו, חלה בטיפוס ומת, נפטר בעדן ונקבר בעדן ב-1935. מי שהספיד אותו וחשף את כל הביוגרפיה שלו זה היה חבר שלו, חבר הילדות שלו בשם בכור שטרית, לימים שר המשטרה. עכשיו אני אעשה פאסט פורוורד לעתיד. את אותה הטון אנחנו מוצאים גם אצל אליהו אלישע, בתגובה שלו להקמה של ברית שוויון, של ברית שלום. אפשר להגיד גם ברית שוויון. הוא אומר, עכשיו אתם נזכרים, זה מאוחר מדי. ובעוד כל מיני
אנשים אחרים שאני יכול לדבר עליהם בספר שאני עכשיו כותב. יש לי יותר מדי מה להגיד, אני אפסיק כאן, אולי אני אפתח את זה עם שאלות.